אני דור קנעני, בן 18. גדלתי ונולדתי בירושלים בשכונת הרחומה. ההורים שלי גרושים. בתקופת היסודי הייתי נכנס לריבים באופן די קבוע. היה נוצר מצבים כאילו שמישהו זורק פה מילה ושם מילה, ואז כאילו היה מתחילים עימותים. אני זוכר את עצמי כילד מאוד רגיש, והיה לי גם הרבה יותר קשה לשלוט בכעסים, כאילו הייתי תמיד נדלק מאוד מהר. והיו צריכים לי כל ההורים. הם דיברו איתי ואמרו לי שזה כבר לא בסדר, כאילו, ואני צריך להפסיק להיכנס למריבות וקטטות. לא באמת הייתי כל כך נהנה ללכת לבית ספר שם, ולא היה לי הכי כיף בקיצור. אני זוכר, בשבוע הראשון של חטיבת הביניים, היה לנו כאילו את הרכזת והמורה לספרות, שאיתה בדרך כלל הייתי רב. לא הספקתי לרשום משהו, חצפתי אליה, אז אמרה לי לצאת. אז טרקתי את הדלת אחריי, ואז היא לקחה אותי לשיחה. ואני זוכר שבשיחה היא ניסתה להבין כאילו איפה הבעיה או מה קרה. ניסיתי להסביר לה את זה כמה פעמים, בדרכים שונות, אבל היא לא באמת הבינה. זה גרם לי כזה לתחושה של תסכול. אני יודע שהיא כן רצתה בטובתי ולנסות להבין אותי, אבל היא פשוט לא הצליחה. אני זוכר שתוכנית 7 התחילה די בהתחלה של כיתה י'. כל פעם שהיינו שם, היינו הרבה יותר מגובשים מאשר בכיתה, כל התלמידים. הייתי גם הרבה יותר מרגיש בנוח לדבר ולהגיד את מה שיש לי להגיד ולהראות את המקום שלי. שם באמת פגשתי את מירי, והיא כאילו כל הזמן הייתה שם בשבילי, והייתה אוזן קשבת בזמנים שהייתי צריך. תוכנית 7 מבית פתחון לוי, תוכנית שעובדת עם נוער בפריפריה הגיאוגרפית והחברתית בארץ. תוכנית עובדת 7 שנים, 3 שנים בשלב התיכון, 3 שנים בשלב הצבא ושנה באזרחות. המטרה של התוכנית שבסופה בני הנוער יהיו או בלימודים אקדמיים, או בלימודי תעודה, או במקום עבודה קבוע. במהלך כיתה י"א היה לי סיטואציה קצת לא נעימה. הייתי נורא בעצב בגלל מירי, כן שמה לב לזה, שאני פשוט כבר לא מרגיש בנוח יותר, ולא אותו דבר. היא גרמה לי להבין כאילו שזה לא סוף העולם באמת, והיא גרמה לי להבין שכאילו הערך העצמי שלי שווה יותר. היא גרמה לי להבין כל כך הרבה דברים שאני לבד לא הצלחתי. בסוף היא צריכה להוציא אותי משם. ראיתי שהוא יכול לפרוח אם רק מישהו יאמין בו וטיפה יגלה יותר רגישות למצב החברתי שלו, למצב הרגשי שהוא היה באותו זמן. עירבנו את המשפחה, עירבנו את כל הצוות המקצועי של תוכנית 7, את כל הצוות המקצועי של הבית ספר. כל המערכת הזאת ביחד שינתה את המצב. כיום מבחינה לימודית אני בסדר גמור, אני לקראת סיום י"ב, אני לא חווה באמת איזשהו קושי לימודי או חברתי כבר, וגם עד היום מירי תמיד שם להקשיב, לעזור לי, וכל מה שאני צריך. אני חושב שבלי תוכנית 7 או בלי מירי, אני לא באמת הייתי מצליח להגיע לאיפה שאני היום, ולא הייתי מצליח באמת אולי לצאת אפילו מהמצב המאוד רגשי ההוא שהייתי. ורק בזכות באמת מירי ותוכנית 7, יכלתי לעבור את כל זה. אני חושב שאין דבר שאני לא יכול לעשות. לא משנה מה אני רוצה, אני יוכל לעשות אותו. עם מספיק השקעה והתמדה.